ההישגים שלנו לא היו כאלו לולא עבודתכם המסורה. מה זה ישרו חג? אפילו אלוהים אמר... אני לא יודע. כנס העובדים זו הזדמנות מצוינת לומר לכם תודה. אין לנו איביזה, אין הרבה בוויזה, אבל יש את הבריזה של אילת. מה שהתחילו להגיע עובדים, אנחנו שומעים איזה אווירה, איך האווירה השתנתה. הוטל אילת 2022, היה מקסים, היה נהדר, תודה, תודה, תודה. רשות הטבע והגנים, זה הבית שלנו. תודה רבה על כנס מושלם, מושקע. תודה רבה לכל מי שטרח כדי להוציא את זה לפועל. נתראה שנה הבאה.